שלום, אני יריב מאתר אצלי, האתר היחיד שמלמד אתכם לשפץ רהיטי עץ. בואו נתחיל. מצאתי חתיכת כיסא כזה בגינה, כיסא ישן. היום נדבר על כלי שיוף. הדרך הכי פרימיטיבית, אנחנו עדיין נשתמש בה, נצטרך כנראה להשתמש בה, אבל הדרך הכי פרימיטיבית לשייף עץ היא פשוט לקחת חתיכה של נייר שיוף, יש פה גליל, שחתכתי מפה, ולהתחיל לעבור על העץ עם כיוון הסיבים של העץ. לאט לאט מוריד את הצבע, במיוחד נשתמש בזה שיש לנו כמו פה משטחים שהם לא ישרים, שלא נוכל להכניס להם מכשיר, זה יהיה מצוין. הדרך הבאה שנוכל לשייף עץ זה אותו דבר. לקחתי פה שתי חתיכות עץ, חיברתי אותם והדבקתי למטה נייר שיוף, ואותו דבר, פשוט שמים את העץ על את הנייר שיוף על העץ ומתחילים לשייף. אוקיי, הדרך הבאה שלנו זה קודם כל נשים בטיחות לפני הכל, משקפי מגן. דרך הבאה זה המכשיר הזה. מכשיר, אני לא ממליץ עליו, הוא עושה עבודה אבל לא עושה אותה מספיק טוב. זה מכשיר רוטט. כמו שאתם יכולים לראות, יש את המכשיר, ומהצד הזה חיברתי נייר זכוכית בעזרת קליפ, וגם מהצד הזה, ונוצר לנו פה משטח עם נייר זכוכית והמכשיר רוטט. שימו לב, פשוט דופקים את הכיסא, דופקים את המכשיר ועוברים עליו. כמו שאמרתי, זה לא מכשיר אידיאלי, פחות ממליץ עליו, יותר ממליץ על המכשיר הזה. זה נקרא אורביט, יש לו פה נייר זכוכית יהודי שנדבק בעזרת ולקרו. אוקיי? והמכשיר הזה גם מסתובב וגם רוטט. שימו לב. אל תפעילו יותר מדי כוח כשאתם מפעילים את המכשירים. תנו למכשיר לעשות את העבודה, לא אתם עושים את העבודה. הדרך הבאה, שייף רהיטי עץ, או לשייף עץ, המכשיר המרושע הזה, זה נקרא מקצוע. הוא לא מתאים לשייף את הכיסא הזה, זה נקרא מקצוע. הוא מוריד שכבה מהעץ. אתם יכולים לבחור על ידי הכפתור הזה אם אתם רוצים להוריד 0.1 מילימטר עד 2.5 מילימטר. אוקיי? אתם פשוט בוחרים, אנחנו נבחר 2.5 מילימטר, נתפוס את הקרש שימו לב לא לשים את המכשיר הזה ככה שהוא עדיין מסתובב, למה יעופו עליכם חתיכות של הסכינים שלו. יש לו פה 3 סכינים שמסתובבים והם משייפים את העץ. אז שימו לב לא להניח אותו ככה כדי שהסכינים לא יתעקו במשטח. אוקיי, טוב, כמו שראיתם, שימו לב, כמו חדש, מומלץ, אחרי ששייפתם משטח כמו רהיט, לעבור עליו עם יד 0 כדי להקנות לו יותר חלקות, ככה להגיע לגימור טוב. טוב, זה היה חלק על שיוף רהיטים. אני הייתי יריב בנימין מאתר אצלי, האתר היחיד בעברית שמלמד אתכם איך לשפץ רהיטי עץ. תודה רבה. אתם יכולים לצפות בסרטונים הבאים שלנו.